תסתכלו, אני עכשיו פה עם חבר שלי, תסתכלו איך הוא מנסה לגנוב, תסתכלו. אוקיי, זה כל הדברים מטורפים שהרגע יצא לי ממחקות וזה. תסתכלו, תסתכלו. הנה, אתם רואים, אתם רואים? תסתכלו, פשוט גונב. פה, תסתכלו מה אני עושה. תסתכלו. עומד עכשיו לכתוב לי. מה זה שלי? זה לא שלך, חרטטן. נו? נו? זה לא שלך, תמות. נבי? מי זה נבי? נבי? תסתכלו מה אני עושה. בואו. חי בסרט. היי, באמת, באמת. בואו נראה מה נעשה עוד פעם לגנוב לי. עכשיו פעם בואו אנחנו לגנוב לו עוד איזה משהו. זה שהוא מנסה. אוי, אין לי מקום. באמת. בוא נראה מה פעם לגנוב לי. למטה? איפה? הפה שלו פתוח. בוא נראה משהו. לא משנה מה אני אומר. איפה אתה? הנה. קיצר, הבנתם. נו, מה לזה?